אני מנצל את הבמה הזו להתנצל בפני הילד, כי הילד היא לא ביביסטית, וזה דברים שנאמרו בלעת. מה, הלבת אותה? בלעת איזה רעיון. אני גם התקשרתי אליה להתנצל, ואני מנצל פה את הבמה שלכם לחזור על ההתנצלות הזו. בסופו של דבר, הילד היא אשת ימין ערכית ואידיאולוגית, ואני חושב שהיא יודעת שבממשלה היוצאת היא הצליחה לקדם את ערכי הימין ולשמור עליהם. Mm-hmm. ולכן יש לי יסוד סביר להניח שבקונסטלציה פוליטית מתאימה היא כן תצטרף לממשלה בראשותו של בני גנץ.